לקבל את הלקוחות, אבל זה לא שהוא יכול מהבית בלי לצאת, להזמין בסין והוא לא צריך אותך. מה, בגלל שאתה, האתר שלך כתוב בעברית, הוא יזמין לך כאילו? כן. כי המוצר הסופי שלך שונה ממוצרים סופיים של אחרים, אתה מבין את הכוונה? כן. אני אסביר לך עוד, אני אחדד לך את זה עוד דבר, כי מוצר, מדף, הוא אותו מוצר ולא משנה ממי קנית אותו. נכון. אם אתה יודע מה אתה רוצה, עכשיו אתה עכשיו תחפש מי הכי זול. נכון. אבל פה לעומת זאת, זה לא אותו מוצר, זה מוצר אחר. נכון. זה מיקום אחר, שירות זה אחר. זה ייצור אחר. נכון, נכון, נכון. זה לא, זה לא מוצר. שני אנשים שנדלקים על הייצור. נכון, נכון. נעולים נכון, על נכון, זה. נכון, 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 נכון. ושם יש לך את הייחודיות שלך. מה אני בא להגיד? ונניח שהיה לך עסק שמוכר כרטיסי זיכרון באינטרנט, נניח, לדוגמה, עדיין, כדי שהוא יצליח, אתה צריך להשקיע המון בפרסום. אז אני אומר, תשקיע בפרסום של המוצר הקיים. ויותר מזה, יותר מזה, גם כן, ברגע שאפילו תפתח עוד מקום או משהו, אז אתה מוריד גם את העלויות של שני המקומות. אם זה אחד מצליח, ויש לך כבר את הניסיון, יש לך את הניסיון בראשון, איך לשכפל את זה לשני. אבל יש בעיה בעניין הזה. מה הבעיה? שאני צריך להיות בצפון בשביל זה. יש בעיה, או... אני חושב שיש בעיה, או שכרגע יש לי בעיה עם זה. יפה, יפה, יפה. כרגע לי יש בעיה עם זה. מה הבעיה? אני חושב שאני צריך להיות בצפון, ו... אוקיי, עכשיו השאלה היא... ולהפנית את זה בידיים. עכשיו השאלה היא מה האמת. אם מדובר על שאתה צריך לקום בבוקר, ולסדר פיזית את המקום ואתה היחיד שיכול לעשות את זה, אז כן. אבל אם עיקר המשאבים שלך הם כרגע בפרסום, במה שזה לא יהיה, זה לא קשור לצפון. אתה יכול גם בסין ולפרסם את המקום בצפון. כן. אז זה רק פשוט מעלה את ה... זה פשוט רק מעלה את ההוצאות החודשיות ב-3,000 שקל על עובד שיקבל את האורחים. לא, אבל אתה לא שמעת מה אמרתי. אמרתי, השאלה היא, מה באמת אתה צריך כרגע? אז אני אומר מה אני צריך. צריך גם את העניין של השיווק והפרסום, אבל גם צריך... לא חייב להיות בצפון. נכון. אבל גם צריך את האיש תפעול שבעצם מקבל את האנשים, מציג את האנשים. למה האמת? למה האמת? שזה נכון. שזה נכון, צריך את האיש תפעול. לא, צריך תפעול. צריך תפעול, או שזה יהיה אתה, או שזה יהיה מישהו אחר. נכון, עכשיו אם זה מישהו אחר, זה עולה כסף. נכון. אני קורא כדי להקטין את הסיכון בהתחלה, כי אני עוד לא ממוקצע בתחום הזה. לא, זה לא רק בגלל שאתה לא מוקצע, זה גם בגלל שאין מספיק אנשים. אם היה כמות יותר גדולה של אנשים, אז היה שווה לך אפילו לקחת איש תפעול. כן. כמו שאתה צריך להכיר אותו ולדעת שהוא מתייחס אליהם בסדר, ולבוא לפקח עליו מדי פעם, ולקבל דוחות ולראות. אבל אם לצורך העניין, היית משקיע עוד יותר בפרסום, מה שזה לא יהיה, אז יכול להיות שכן היה שווה לך, אם באמת הייתה תפוסה מלאה או מה שזה לא יהיה. בעיקר אם יש לי כמה מקומות כאלה. נכון, אז מישהו אחד. נכון. כן, זה המטרה בסוף. אבל בהתחלה זה אומר שאני צריך, כרגע, אני חושב שאני צריך... אוקיי, בוא נתקדם. איפה ההתלבטות? אז מה, יש לך התלבטות כרגע? אתה עדיין מרובן לצורך העניין בנושא הזה? כן. במה? דבר. אני לא בטוח ביכולות שלי... למה זה מאבן אותך? אם הייתי יודע שנניח מחר אני פותח את מקום והוא אצלי, והמקום הראשון והמקום השני הצליחו... המקום הראשון כבר מצליח? זה אני אחרי זה לך את המספרים, תגיד. לא, זה לא משנה. בעיניך הוא מצליח? שמע, אני לא... אני אסביר לך מה מהות השאלה של מצליח. מצליח בראשו... לא, אני אסביר לך מה מהות השאלה. תשובה היא לא. מצליח במובן של אם מצית אותו. לא, משהו. אז למה לפתוח עוד מקום? כי אתה חושב שלמקום החדש יבואו יותר? יש... יש ככה, יש לי צימר נגיד, שלא באים מספיק אנשים, ואתה חושב שלא באים מספיק אנשים כמיקום שלא גרוע. זאת אומרת, אולי אני אקים צימר אחרי מקום אחר, שבוא יותר אנשים. זה אולי הגיוני לפתוח עוד צימר. אבל אם זאת לא הסיבה, משימה לפתוח עוד מקום. סתם שיהיה לך להיות תחזוקה יותר גדולה של עוד מקום. עכשיו יש לי שאלה, אם אתה פותח עוד מקום, זה מגדיל לך גם את ההוצאה החד פעמית של ההקמה, אבל זה מגדיל גם הוצאות שוטפות או לא? כי אם לא, כי אם לא, אז אולי כן שווה לך לזמור. כן, מגדיל הוצאות שימות, מגדיל הוצאות שטפות. גם אם אין אנשים במקום השני? פעם.
תקשיב, אם אתה עכשיו... כן, גם אם אין, יש ההוצאות מחולקות לשתיים, הוצאות יומיות, כשמגיע אורח, מה אתה מוצא לו, מנקה, חשמל, מים, בלם, מה שזה לא יהיה, ויש את ההוצאות החודשיות, שזה החיבור ל-YES, לאינטרנט, ארנונה, מיסי יישוב, ו... יפה. סחירות על המקום. ויש את העלות הראשונה של הקמת העניין. הקמת העניין. אבל אם העלות הראשונה, אני אומר לך עכשיו חשיבה אחרת, אם העלות הראשונה של הקמת העניין היא לא גדולה, גדולה קטנה, אז אתה צריך להחזיק באופן יחסי, אז יכול להיות שכן שווה לך להחזיק עוד מקום, בהנחה שאתה רואה שלפעמים אתה מפספס לקוחות, כי אין לך מספיק מקום. זאת אומרת, לפעמים יכול להיות שלקוח כן. אחד בחודש, כן. יכול להיות שלקוח אחד בחודש למקום השני, תראה, אם נגיד יש לך מקום קיים, ו... לקוח מתקשר והוא תופס את המקום, עכשיו עוד לקוח מתקשר ואתה אומר לו תפוס, יכול להיות שהכסף שאתה תרוויח מכמה לקוחות כאלה בחודש, שווה לך להחזיק עוד מקום שאפילו יעמוד ריק רוב החודש. כן. ועדיין תהיה יותר רווחי. זה אולי כן כדאי. השאלה, מה העלות הראשונה ומה העלות השוטפת? כי אתה אומר לפעמים, בשביל עוד כמה לקוחות, מה אתה חושב ברובריקה הזאת? אני חושב שהמהלך העסקי הנכון הוא להקים עוד מקום. אחד? עוד 10 מקומות. לא, כרגע, צריך להתחיל במשהו. כרגע להקים עוד 10? לא, אחד. למה? עד כה אתה נתקלת במצבים שאנשים רצו לבוא ואמרת להם לא? כן, בעונות החזקות, כן. וזה שווה לך ברמה הפורמלית, שווה לך לשלם כל השנה את הארנונה בשביל למה שאתה מרוויח ב... בעונות החזקות, בהנחה שתהיה תפוסה יותר גדולה. כן. אבל בסופו של דבר זה עניין של מספרים, אפשר לבדוק את זה. תראה, בסופו של דבר, גם בעסקים כאלה, אתה בקיץ אמור לתמחר אותם גם על החורף. אתה אמור לשקל את ההוצאות השנתיות שלך. נכון. ולדחוף את זה להוצאות שאתה מתמחר את המקום כשבאים אנשים. נכון. מסתכלים על זה שנתי, ברור. כאילו זה לא רק כמה כסף הוצאת פר הלקוח ליום הזה, אלא גם כמה כסף הוצאת בחודש... בסדר, אוקיי. הוא מסתכל על זה הוצאה שנתית, כמה עולה לי תחזוקה שנתית. אז בוא נחזור עוד פעם, אז במה אתה מאובן? אני רוצה שתצא מפה עם האוטפוט של פעולה. למה אני מאובן? במשהו פסיכולוגי או במשהו פרקטי שאתה מבולבל? כנראה זה נובע מפרקטיקה. מעניין, הייתי בטוח שתגיד כנראה זה פסיכולוגי. אז דבר שאני צריך, כנראה, דבר שאני צריך להחליט... יש, אני לא יודע מה לעשות. יש, אני לא מצליח לעשות. אז אני אגיד לך מה התחושה שלי. שנניח אתמול רציתי לבחור איזה מכנס לג'יג'יצו, כן? פשוט ישבתי איזה 4 שעות ומרוב כל האופציות... לסיפור אלף לילה ולילה. אז לא, גם פה אני משולה זה המצב, שמרוב שיש לי אופציות, אני לא יודע מה לבחור. מה האמת אבל? יש לך המון אופציות שאני לא יודע מה לבחור? כן, יש לי אופציה אחת, להשקיע בעסק הקיים. יש לך משאבים מוגבלים שאתה לא יכול להשקיע גם בקיים וגם בחדש? מה האמת? דבר, אני שואל, האם אתה כרגע יכול להשקיע גם בקיים וגם בחדש? בחדש הכוונה בעוד מקום כזה. אתה באמת יכול, או שתגיע למצב בטעות, שיכול להיות שאתה תפתח עוד מקום, אז יגמר לך התקציב לפרסם את שניהם, ואז יהיה לך 2 מקומות, אבל לא יהיה אנשים שיבואו לא לזה ולא לזה. תבין מה אני מתכוון? השאלה האם אתה יכול באמת להשקיע כסף במקום חדש, ושעדיין יישאר לך מספיק כסף, בשביל לפרסם את המקומות הקיימים, כי אחרת מה זה זוכר שיהיה לך 10 מקומות אם לא תפרסם אותם? תראה, תקשיב, בוא תלמד משהו. היה פעם בחור, תכף אתה יודע איך קראו לו, שהוא דיבר המון על נושא של מחויב ואפשרי. אוקיי? אתה צריך להתחיל במחויב. קודם כל מה מחויב? כדי להרוויח כסף, מחויב שיבואו אנשים. תתחיל מהסוף. נכון. כדי שיבואו אנשים, מחויב שתפרסם. נכון. אוקיי, כדי לפרסם, מחויב תקציב X. קודם כל תתחיל במחויבים. עכשיו, אם נשאר לך כסף נוסף, אז תגיד, אוקיי, איך אני רוצה להשקיע את הכסף הנוסף הזה? האם להשקיע אותו בתוכנית חיסכון בבנק? האם להשקיע אותו בשיפור איכות המוצר, באיכות הצימר הראשון?
האם להשקיע אותו בהקמת עוד צימר נוסף, האם סתם לשמור אותו, האם מזבז אותו, לא יודע מה, אבל תתחיל במחויבים. אבל אם תתחיל לרוץ לי ברמות, אני רוצה להקים עוד זה, אני רוצה להקים עוד זה, אז בסוף אתה שכחת את המחויב. מה יותר מחויב? תקציב פרסום לעסק הקיים, או להקים עוד מקום? עסק הקיים. העסק הקיים, אז תמיד תתחיל במחויב. כדי שאתה, כדי לצאת מהלופ בראש, תתחיל במחויב. יש לך כרגע מקום אחד, שאם אתה לא תצליח להביא למקום אחד אנשים, אתה לא תצליח להביא לשני מקומות אנשים. אמת? אמת. יפה. בוא נתחיל במחויב. מה מחויב עבור העסק הקיים כדי שהוא ירוויח? האם יש דברים שאתה חייב לתקן בו לפני שאתה מפרסם? אם יש דברים שאני צריך לעשות בו? להשקיע בו פיזית במקום. כן. אני... שזה מחויב? תראה, רגע, תסתכל, תלמד, תלמד. כי גם פה יש לך שתיים. אפשרות אחת להוציא כסף לפרסום, אפשרות שנייה לשפר את המקום הקיים, לעשות אותו יותר יפה נגיד. עכשיו, מה אתה מחויב? אתה יכול להשקיע מלא כסף ולשפץ את המקום, ואז לא יש לך כסף לפרסם אותו. ואתה יכול להגיד, אין מה, אני אפרסם אותו. לא, לפרסם זה מחויב. מה, יפה, מה הכי מחויב? לפרסם זה מחויב, כי כבר עכשיו, איך שזה עכשיו, זה מוצר ששווה כסף. כאילו זה מוצר ששווה לי למכור אותו. אני רק מנסה, תקשיב, אני מנסה, אני מעבר לזה שאני שואל אותך שאלה בשביל התשובה, אני רוצה שתבין את החשיבה. החשיבה אומרת להתחיל במחויב, והמחויב מחויב. תראה, מחויב מחויב שבצימר יהיה גג על הראש. כי אם לא יהיה גג על הראש, לא יעזור לך שתפרסם. אבל מחויב מחויב שאם יש גג שתפרסם, כי אם לא תפרסם, לא יעזור שיהיה בפנים באיזה אב. הבנתי. השאלה מה יותר מחויב? אז אני אומר, מחויב לפרסם. זה הכי מחויב. זאת אומרת, המוצר, אפשר יש מוצר כאן, אפשר לצחק עם זה. כן, אבל עכשיו שאני חושב על נניח סתם דוגמה, יש לי 100,000 נוספים, אולי שווה לי לעשות ככה וככה וככה, במקום... רגע, לפני 100,000 נוספים, קודם כל ככה, אתה צריך לפרסם, זה המחויב. כן. הצוואר בקבוק שלך כרגע, כדי להביא כסף מהקיים, הוא שאתה לא מפרסם מספיק, מה האמת? האמת היא, גם שאני לא מפרסם מספיק, וגם שאין לי, שחסר לי השקעה במקום עצמו. מה זאת אומרת? המקום עצמו לא מספיק טוב? כן, למשל בחורף אני לא יכול לעבוד, כי אין לי חימום לבריכה, לצורך העניין. אוקיי, והעלות של חימום לבריכה היא זולה היא עדיין רווחית לך כלים אתה תביא את האנשים, בחורף. לא, זה לא עושה את ההשקעה בעונה עצמה. מסקנה, לא צריך, בריכה היא חימום בחורף. רגע, לא אחזיר את ההשקעה כי אתה לא מאמין שיבוא אנשים, או כי פשוט בתחום הזה לא מאמין בחורף? האמת היא שאני לא מאמין בעצמי שאני אחזיר את ההשקעה. אבל בתור אלו יצור שהייתה בריכה? כאילו בתור... במקומות אחרים כן, יש מקומות שמחזירות בקלות להשקעה. למה? כי אתה בעצם חושב אולי שאם תשקיע את הכסף ולחיים את הבריכה, אז לא יש לך כסף לפרסם אנשים להביא אותם, להביא לבוא לבריכה. לא קשור. לא. אז מה, כי אתה בעצם מפחד להשקיע את הכסף, כי אתה מפחד לגלות שלא הצלחת לחסות את זה. אבל זה, אוקיי. ולו יצויר שהיית בקיץ מביא מלא אנשים, אז היית פחות מפחד להסתכן להמר על החורף, כי לך יותר כסף, אז ההוצאה ממילא ביחס אליך הייתה יותר קטנה. כן. נכון? אוקיי, אז תתחיל מה שאתה יכול. יכולתי להגיד לך, אל תפחד, תחייב להתמודד עם זה, אבל זה לא מחויב להיות נכון. עכשיו אתה צריך לבחור עלות ויתרונות וחסרונות. אם תביא תחמם בריכה בחורף, קודם כל אתה יכול להגיד בחורף אין בריכה. גם זאת אופציה. אתה זה לא כל או כלום חייב להיות בריכה. כן, אבל זה פחות אטרקטיבי. אבל זה עדיף, אבל אז אתה יכול לפחות להרוויח. תקשיב, אתה יכול להביא מישהו בלי בריכה, לקחת לו 500. עם בריכה, לקחת לו 1,000, נניח. עכשיו, אבל מה לעשות? בשביל להביא לו את הבריכה, אתה צריך להשקיע 10,000, ואז תגבה לו 500, וזה לא יחזר את 10,000 של החימום. אז מה אתה עושה? אז בינתיים אתה מוכר את מה שיש. ואת אומרת, יש גם בריכה, אבל היא לא מחוממת. תרצו מחומם, אין כרגע בריכה מחוממת. לא, אין בריכה. או אתה תמכור את זה בלי בריכה. מה אתה אומר? מה אתה חושב? כאילו תתחיל, תקשיב, המוצר הקיים הנוכחי, יש מוצר, אפשר למכור אותו, הוא שווה משהו, גם בחורף. למה אתה לא מוכר אותו בחורף? זה הצוואר בקבוק שלך, לא זה שאין חימום. אני מכיר את כל היצר הרע, לא, אני רק אשים חימום, אני רק אשים זה.
תבין מה אני מתכוון? כן. יש עוד פרמטרים. אני יודע, ברור, זה לא רק החימום. יש עוד דברים שחסר. נכון? נכון? כן, ברור. ברור שחסר עוד דברים. אבל מה החימום? היה חסר עוד דברים אחרים, נכון? חסר הרבה דברים. חסר הכל. בסופו של דבר, חסר שירות הסעה מהבית לשם. גם זה חסר. זה פחות חסר. כרגע זה עוד לא חסר. שיהיה לך הכל מושלם, תגיד כן, אבל חסר לי עוד משהו. לכן אני אומר, תבין שתמיד יש חיסרון. זה מה שיפה, שאתה פתאום תראה שכל התיאוריות מתחברות לך תמיד יש חיסרון, ויתרונות וחיסרונות, בסוף זה מתחבר לך לביצוע ביום יום. תמיד יש חיסרון, תמיד היה חיסרון, תמיד יהיה חיסרון, ולכן כרגע תנסה למכור מוצר שהוא טוב באופן יחסי. כן, אבל... ברגע שאתה משקיע כל הזמן בפיתוח של המוצר, מצד אחד זה טוב, אבל מצד שני אתה בעצם בתחרות אינסופית, כי אתה יכול לשפוך כל הכסף שבעולם, וזה אף פעם לא יכול לסביד, אוקיי, מושלם, תמיד יהיה איזה חיסרון. כן, אבל אני חושב שכרגע, לא, יש לי לפחות מיד לשים על דברים שהם בסיסיים. אוקיי. שאני חייב שיהיה לי אותם בתור אפילו וי, כדי לעמוד ברף. אתה יודע איפה שיקרת? איפה? שמה אמרת דברים שהם? בסיסיים. ולמה זה שקר? למה זה שקר? בסיסיים? שאני חושב שהם בסיסיים כבי... בסיסיים בעיניך כרגע. כן. תקשיב, כל התיאוריות שדוברו עד היום, עכשיו זה זמן ליישם אותן. מי הם הבסיסיים? מה זה בסיסיים? מחויבים. אבל מי מה שמחויבים? אתה בעצם אומר... אתה בעצם אומר שמה שמונע אותך... זאת אומרת, כן, אבל יש לי דברים מחויבים שעוד לא עשיתי. לא, אני ראיתי, עבדתי שנה, אוקיי? סתם. אתה עכשיו מתחיל לשקר את עצמך, כי שנינו יודעים שמה שאתה אומר עכשיו זה לא מחויב, נכון? המסקנה שאתה הולך להסיק מזה למחויבת היא אפשרית, נכון? כן. אבל תקשיב מה אני בא להגיד. אני אגיד לך מה אתה בא להגיד. אתה עבדת שנה וראית בכל המקומות בארץ שעושים משהו מסוים, נכון? כן. אז מה? אתה אומר שזה מחויב? מה אתה מוכר לבן אדם? חוויה, נכון? כל זמן שאתה לא מרמה אותו, אתה מוכר לו חוויה, אתה אפילו יכול לגבות יותר כסף למרות שאין לך את זה. כי בסופו של דבר הבן אדם משלם לך על חוויה, הוא לא משלם לך על מוצר. כן, אבל אתה יודע, שהוא רואה לניח סתם דוגמה, שולחן סנוקר, אז בראש הוא מדמיין חוויה אחרת. סתם דוגמה. סבבה, לא, אבל בסדר, אבל זה מכלול, אבל זה לא באמת מחויב. ודבר שני, אם אין לך את זה, אז תיקח כמה שקלים יותר בזול. תעשה, תיתן אטרקציה בדבר אחר, שזה יהיה לו יותר זול. כן, אני חושב שדווקא המחיר לא משחק תפקיד כל כך בעניין של המחיר. זאת האמת. נראה לי, זה המסקנה שאני מתחיל להגיע אליה. כי למשל... ברוך, כל כך הרבה שנים, כל כך הרבה פרסום, כל כך... זה לא נכון. אני אתן לך דוגמה, כי בשנה הראשונה שהייתי הרבה פחות אטרקטיבי מבחינת המוצרים שלי מהשנה הזאת, ומחלתי בחצי מחיר, עבדתי פחות מהשנה הזאת. אולי זה מסיבות אחרות. אולי זה מסיבה של איך ששיווקת את זה, איך שדיברת על זה. גם יכול להיות. איך שבחרת את זה ללקוח. יכול להיות. בסופו של דבר הבן אדם קונה ממך לא את המוצר. עוד פעם, שים לב כמה זה יפה. מהות וצורה. אתה לא מוכר לו את הצורה, אתה מוכר לו את המהות. אתה מבין את הכוונה? כן, אבל המהות אצלו בראש היא קוראת מהצורה שהוא רואה. למשל, כשהוא רואה בריכה גדולה... זה נכון, זה נכון. אבל אז זה לא מחויב. כי אז אתה יכול לשחק עם הצורות ולתת לו חוויה בדיבור יפה, במשהו אחר. זה לא... דרך אגב, זה לא בהכרח נכון, אני אתן לך דוגמה, יכול להיות צימר לצורך העניין, שהרהיטים בחדר מסודרים בצורה מסוימת שנותנת חוויה מסוימת, ולעומת הצימר אחר, אני אגיד שיש בו יותר דברים, אבל זה מסודר בצורה כזאת, שברמה החווייתית הבן אדם נהנה פחות. כן. לדוגמה. אפשרי. אין ספק שזה אפשרי. אבל אני אומר לך... תקשיב, בוא, תקשיב, שאם התקציב שלך לא היה מוגבל, לא הייתה שאלה מלכתחילה, הייתי אומר לך, מה השאלה? תבדוק מה יש בכל הצימרים בעולם, ותקנה. כן. זה לא הייתה... אנחנו לא מדברים פה במצב של האופטימלי. במצב האופטימלי, אתה צריך להיות, תבדוק כל מה שיש בעולם, ותקנה גם את הדבר וגם את היפוכו. בסדר? גם שלהם נוף לים, וגם שלהם נוף למדבר. צריך גם וגם, נכון? ותעשה להם איזה מתחלף שהם יוכלו לבחור גם נוח ושהאוויל המסתובב לצורך לבחור, זה לא אנחנו רואים, בסדר? ושזה גם יהיה על צוק ושזה לא יהיה קר מדי, לא יהיה חם מדי, שהיא מתחת לאדם. גם פה אין איזה סוף, אבל אתה לא בתקציב בלתי מוגבל. אתה במצב שיש לך גם תקציב מוגבל, וגם דבר שני, יש לך חשש שתצליח לחסות את הזה.
אז אני לא אמרתי לך, אני לא אמרתי לך, אין חיסרון, זה מושלם. אני אמרתי לך, אתה יכול למכור את זה למרות שזה לא מושלם. נכון, אמת. אני לא שולל את זה שבמצב האופטימלי, רצוי שתהיה לך רשת של 50 צימרים, ושכולם יהיה, ושיהיה סגנונות שונים, ושיהיה חצי, ושיהיה קו עיצובי מסוים, ושיהיה ככה, אני לא שולל את זה.